שמח לכבוד התורה, לכבוד משפחת קדים, די ובלע, ששיבו את הבחירות בנחת, אמן כן ירקות. שמחה גדולה, לכבוד התורה. שמש, תודה רבה, ועכשיו ההולכה הבאה לכבודו של הצדיק המקובל אל הקיר, רבי ישראל אבוחצירא עליו השלום, הבבא סאלי, בכבוד. בכבוד! 200 שקלים, 200 שקלים הולכה לזכותו של בבא סאלי, 250, 300 שקלים, 350 שקלים, 400 שקלים, 400 שקלים, 500 שקלים, זכותו של בבא סאלי תגן עלינו ועל כל עם ישראל, זכות הבבא סאלי, 500 שקלים, 500 שקלים, 500 שקלים פעם ראשונה, 500 שקלים פעם שנייה, 500 שקלים, כל התרומה הולכת קודש לבניית בכנסת, נחלת מישן בעזרת השם, שבעזרת השם כל הקהל שנמצא כאן יוזמן לחנוכת בית הכנסת, 500 שקלים פעם ראשונה, 500 שקלים פעם שנייה, 500 שקלים זכה.